להדליק את הטלפונים הסלולריים בתום הטקס. בהמשך למסורת יהודית עתיקה, אנחנו מקיימים כאן היום בעצם 3 טקסים. טקס אירוסין, היכרות, טקס קידושין, שנדבר בו, וטקס נישואין. תכלס מדובר בחיסכון די גדול. 3 טקסים באותו מקום, אבל יש גם יתרון מאוד מאוד חשוב. אנחנו בטקסים, במסורת יהודית, שותים יין. לכן ביקשנו שכולם יביאו איתם יין. ואני מאוד אשמח אם גם ההורים, לפחות זוג, יחזיק כוס יין. מעוניינים? להחזיק. כל אבא יחזיק. בסדר? אם תתרגשו זה ייפול. ככה נדע כמה סף הרגש. אז בואו נרים בבקשה כולנו כוס של יין, ורק נאמר תודה לכם. זהו טקס האירוסין שלנו, אנחנו אומרים תודה לכם, לכל מי שטרח לבוא לכאן היום, יום חמישי, י' באייר, התשס"ח, 15 במאי 2008, היום ה-25 לספירת העומר. נטלי ודימה, נגלה לכם קצת, הכירו זה את זו, ולא חיכו שנכיר ביניהם. דימה הלך למכבי צעיר, ומצא את עצמו בישראל. נטלי הלכה לאיזה בר, ומצא את דימה. כמו שכתוב בתלמוד, למקום שאני אוהב, רגליים מוליכות אותי. אבל האמת היא שהם לא דיברו, הם הכירו ולא דיברו. ואז ברגע מוזר מאוד של שכרון חושים, קצת וודקה אם אני יכול לומר את זה פה, בלי ניסים, כלומר לא היו ניסים, הם החליטו